ערב טוב. לשאול את איברים קונספטואלית זה משהו פנטסטי. גופו של אדם אחד הופך להיות המרפא, הפוטנציאל לחיים של שניים, שלושה, חמישה בני אדם. בשלב הזה, מבחינה רפואית עשינו את זה, אני יודע לעשות השתלת לב, כבד, ריאות וכדומה, אז את זה אני יודע. עכשיו השאלה היא איך עושים את זה, בצורה שאנחנו כחברה נהיה מוכנים לקבל, לתמוך ולעודד. ברגע שאני יודע לעשות שימוש באיברים ולהציל חיים, מיד עולה השאלה מאיפה מגיעים האיברים, מי מקבל את האיברים, מי מחליט על תרומת האיברים וכדומה. עכשיו, זה לא דיון תיאורטי כמובן, ואפילו לא דיון, נקרא לו, בשולי הרפואה. מדי שנה, שוב, מדי שנה נפטרים בישראל מעל מאה בני אדם, רק בשל העובדה שלא נמצא להם איבר. הם נמצאים על רשימת ההמתנה לאיברים, אך לא יזכו לו ולכן ימותו. מצד שני, אם היינו משתמשים בכל האיברים שזמינים לנו, אנשים שנפגעו בתאונות דרכים, אנשים שיש להם אירוע מוחי וכדומה, כל אותם מאה ישראלים היו חיים ובינותינו. כלומר, אלו הן פטירות, מיתות, ברות מניעה. ועל כך, אנחנו צריכים לשים את הדגש. כשאנחנו מסתכלים על איברים שניתן לעשות בהם שימוש, צריך להפריד בין שתי קבוצות. הקבוצה האחת של איברים שניתן לקצור אותם, לקבל אותם, לקחת אותם מאנשים חיים. למשל, כליה אחת, אז התורם יכול להיות גם חי. ואז הסוגיות המשפטיות סביב תרומת איברים הם מסוג אחד של מי רשאי לתת איברים, האם הוא רשאי, האם הוא רשאי למכור את האיברים. זה סוג אחד, ואני היום לא אעסוק בכך. הסוג, הקבוצה השנייה עוסקת באיברים שניתן לקבל אותם רק לאחר שנחליט משפטית וחברתית שאדם הוא בחזקת מת, כי התורם לא יכול לחיות בלעדיהם. הדוגמה הקלאסית, לב, כבד. ואז בשלב הזה יש לנו קבוצה אחרת של בעיות משפטיות. איך קובעים מתי אדם הוא בחזקת מת? שניתן לקצור את איבריו. אם האדם לא גילה דעתו לאחר המוות, האם ניתן לקצור את האיברים? הוא בעצם, מי הוא זה שמחליט? בשלב הזה, ההחלטה לגבי אילו איברים נלקח מן המת, מתי נקבע המוות, אלה הן סוגיות שמערערות את שיווי המשקל של רוב בני אדם. נתחיל בהבנה הבסיסית, למרות שכולנו מבינים שאנחנו בני תמותה, רק לשלושה אחוז מהישראלים יש צוואות. הרי זה מאוד לא רציונלי, הרי ברור שלכולן שהיה עדיף שההסדר של מה יקרה עם העיזבון שלנו לאחר מוות יהיה מסודר על פי רצוננו, לא על פי חוק המדינה. אז די ברור שההתעסקות עם מה קורה לאחר מוות מאוד מפריעה לרוב מוחלט של בני האדם. אז לכן אנחנו במצב שבו ברוב מוחלט של המקרים, כשנמצא אדם שמתאים להיות תורם איברים לאחר המוות, אין לנו הבנה ברורה לגבי מה יהיו רצונותיו. אז שתי סוגיות עיקריות. הסוגיה הראשונה, איך קובעים מי הוא נפטר, מי הוא מת לצורך תרומת איברים. והסוגיה השנייה, בהנחה שהאדם לא גילה דעתו, כיצד תתקבל ההחלטה האם לקחת או לא את האיברים. לגבי הסוגיה הראשונה, כיצד נקבע אם אדם מת, המדינה פתרה את זה ב-2008. חוק מוות המוחי-נשימתי קבע מוות מוחי, כלומר, וזה אגב לא מוות של המוח, אלא מוות של גזע המוח, שכשהוא נפגע, בעצם אין שום סיכוי של חזרה לחיים. אין סיכוי. זאת אומרת, זה מוות ברמה הרפואית הבסיסית. ואגב, גם אנשי ההלכה קיבלו אותו, למעט האשכנזים, ובראשם הרב אלישיב, הרב עובדיה יוסף ואחרים קיבלו אותו. אז ברמה הזאת טיפלנו. ואז זה אומר שבישראל היום ניתן לבצע את כל מגוון ההשתלות. שלולא יש לי מוות מוחי, ורק מוות, נקרא לו רגיל, מסורתי, של הפסקת פעולת לב וריאה, אז למשל, אי אפשר להשתיל את הלב, כי הלב ייהרס מיד עם הפסקת הפעילות שלו. אז איך נוכל כן לבצע השתלת לב? כאמור, נקבל עלינו את ההגדרה של מוות מוחי. אבל זו סוגיה אחרת. אני רוצה להתרכז בדקות שנותרו לי, להתרכז בדבר הכואב ביותר. מי מחליט לגבי תרומת האיברים? האדם מגיע לבית החולים ואין לנו כרטיס תורם, אין לנו מידע והמשפחה המסכנה, האבלה, נדרשת כעת לקבל את ההחלטה האם היא מוכנה לתרום את האיברים. ותראו כמה זה נורא. הם לא רק מפילים עליהם את המידע לגבי הפטירה הצפויה של אותו אדם, אלא שכרגע המשפחה נדרשת להתחבט ולהתלבט, כן או לא, לתרום איברים. שזה אומר, מבחינתם גרפית, לחתוך ולקחת זה מאוד קשה. יש בעולם מספר משטרים משפטיים לגבי ההחלטה הזאת. המשטר הישראלי אומר, כן, מי שלא גילה דעתו, כשהוא רוצה לתרום כרטיס אדי ודומיו, אז לא נוגעים, אלא אם כן המשפחה מסכימה. אבל זאת לא האופציה היחידה. במדינות אחרות אנחנו אומרים, כל אחד נחשב מסכים לתרום, אלא אם כן הוא אומר לא. כנגד המודל הזה שהוא מאוד יעיל ועובד במדינות נאורות, כמו צרפת, אוסטריה, בלגיה, ספרד, באותן מדינות שיעורי תרומת איברים מאוד גבוהים באופן טבעי, ושם אין פתירות על רשימת ההמתנה. בישראל אנחנו לא אוהבים את זה. מה זה ייקחו ממני אם אני לא מסכים ולא אמרתי וכולי? אבל זה, הרתיעה הזו נובעת מחוסר הבנה בסיסי שאנחנו, הרופאים, אשמים בו. כי אנחנו צבענו את תרומת האיברים כמעשה נאצל, which it is, שזה באמת מעשה נאצל, אבל זה לא רק מעשה נאצל. כי השאלה שכל אחד מכם שיושב מולי עכשיו צריך לשאול את עצמו היא אחת. בגיל 18, אף אחד מכם לא יודע באיזה צד של החיים הוא ייפול. הוא ייפול בצד של אני אתבקש לתת איברים, או הוא ייפול בצד של אני צריך איבר להציל אותי. את הבן שלי, את אבא שלי. כל אחד מכם שיושב בצד הזה של המשוואה, שאומר, כרגע אני צריך איבר עבור בן משפחה יכיר לי, יודע שהוא יעשה הכל, אבל הכל כדי להציל את החיים של אותו אדם יקר. בשלב הזה, אם נשאל כל אחד מכם בגיל 18, כשהוא לא יודע איפה הוא יהיה, מהו המשפ... המשטר המשפטי, מהי התוצאה המשפטית הנכונה כדי לעודד את הסיכוי לצל חיים, כל אחד מכם יאמר ביושר, ברור, כל אחד נחשב תורם איברים מסיבה אחת, כי כל אחד מכם הוא גם מקבל איברים פוטנציאליים. אנחנו בישראל לא מתנים את קבלת האיבר בעובדה, רגע, האם הסכמת או לא הסכמת? לא, כל אחד זכה לקבל. אה, איך קוראים לאותו אחד שמוכן לקבל אבל לא מוכן לתת? בכלכלה הוא נקרא פרי ריידר, פרזיט. טרמפיסט, רוצה ליהנות בלי לתת. האם זה מוסרי? ודאי ובוודאי שלא. וחוסר המוסריות הוא לא תיאורטי, אנשים מתים בשל העובדה שאנחנו לא עושים את המשטר המשפטי הנכון. אמור מעתה, בגיל 18 כל אזרח בישראל, סביר להניח, שיאמר, אם אני לא יודע איפה אני אהיה, אני ארצה להיות בסיטואציה המשפטית שתבטיח לי, או לילדיי, את הסיכוי הכי גבוה לקבל איבר. בשלב הזה, כיוון שאני אזרח ישראלי הגון, אני הולך לצבא, אני משתתף בתשלום המסים, אז אני חלק מהקולקטיב. אם אני חלק מהקולקטיב בשביל לקבל, אני חייב להיות חלק מהקולקטיב בשביל לתת. ולכן הפתרון המשפטי היחיד בישראל צריך להיות, שבתרומת איברים כולנו נחשבים תורמים, כי אנחנו לא פרירה דברים, אנחנו לא נצנים, אנחנו בעד חיים. תודה רבה.